החלטות. ניקח לדוגמה עכשיו, הוועדה לבחירת שופטים. לפני כמה שנים, כשדניאל פרידמן היה שר המשפטים, והוא רצה לכנס את הוועדה לבחירת שופטים בתקופת בחירות, באו השופטים ואמרו, הדבר הזה לא אפשרי, כי מבחינה פוליטית היה לו את הכוח. היום, שמבחינה פוליטית יותר נוח לשופטי בית המשפט העליון למנות שופטים, כן. אז הם, מה שפורסם, הם באים ואומרים, רגע, אולי כן נקיים את ישיבת הוועדה הקרובה בסוף החודש הזה. עכשיו, אני כן. מאמין בזה שלא צריך להיות מגבלות בתקופת בחירות, ואני חושב שלממשלה יש את כל הסמכויות, אבל לא, אני חושב שחמור מזה שממשלה תעשה דברים פופוליסטיים, זה שיועץ משפטי או בית משפט יחליט באיזה מקרה כן ובאיזה מקרה לא, לפי האינטרסים שלו. אוקיי. אני לא חושב שזה סיטואציה כן. יותר טוב. עורך הדין אהרון גרבר, סגן ראש המחלקה המשפטית בפורום קהלת, אני מודה לך ששוחחת איתנו שוב. תודה, ערב טוב. תודה, ערב טוב.